לגבי ההנחיות השונות, לאחר כל הדיונים האלה סוכם כי בהמשך להנחיות שניתנו פה בסוף שבוע שעבר לגבי בתי הספר, הצטרפו גם גני הילדים, הפעוטונים ומעונות היום, החל ממחר בבוקר. בנוסף, הוחלט שבמגזר העסקי ובמשק כל תרבות הפנאי, כמו שראש הממשלה ציין קודם, וזה כולל מרכזי בילוי, בתי קפה, קניונים, מלונות, טיולים, אולמות אירועים. יש לנו בצוותים שלנו, כמו שאתה יודע, אנשים שאמורים להתחתן, והחתונה שלהם כנראה תצטרך להידחות. ראש הממשלה מצביע... אמרתי שהחתונה תידחה. האירוע יידחה, נכון. האירוע יידחה, ראש הממשלה, צודק. כנסים, חדרי כושר, בתי קולנוע, אולמות אירועים, כל המקומות האלה ייסגרו, כל תרבות הפנאי שלנו תצומצם. ראש הממשלה אמר, אנחנו צריכים לעבור לשגרת חיים אחרת, מצד אחד, ומצד שני, לשמור על המשק שלנו חזק. במסגרת זו של לשמור על המשק שלנו חזק, ההנחיות לסקטור הפרטי יהיו כדלקמן. אנחנו לא מתכוונים כרגע לסגור את הסקטור הפרטי, ואני יודע וראיתי שבמהלך שבת הקרובה יצאו סגר, מעתקים, חונקים. זו לא הסיטואציה וזה לא מה שקורה כרגע. אנחנו כן מבקשים מכל המנכ"לים של החברות, ודנו גם עם ראשי המגזר העסקי, נפגשנו עם כולם, עם כל הנשיאות וכל ראשי המגזר ראש הממשלה היום, עם מנכ״ל משרד ראש הממשלה שריכז את זה רונן פרץ, את אותו המפגש, דנו עם כולם והנחינו אותם לנסות ולצמצם, לדאוג כמה שיותר בהחלטה שלהם על עבודה בבית, כמה שהם יודעים יותר להעביר לעבודה מהבית, כמה שיותר עובדים כרגע הם יכולים להעביר הביתה, ולדלל את ההתכנסויות במקומות העבודה, כך איתיו. הנחינו אותם גם לשמור על אותו כלל של 2 מטר בתוך מקומות העבודה, וגם להפחית ישיבות, להפחית בצורה מקסימלית ישיבות מרובות משתתפים, לשמור על ההיגיינה ועל המגע כמו שציינת. כל הצעדים האלה שאנחנו הולכים עליהם הם לא טבעיים, זה לא דברים שאנחנו רגילים אליהם, אבל כמו שראש הממשלה אמר, אנחנו חייבים, כי אין לנו ברירה, לעבור לשגרת חיים אחרת. תודה רבה וסוף שבוע נעים.